מגילת אסתר קורא לוי סודרי, פרק א'. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה, בימים ההם, כשבט המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלאות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למי גדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך